סיפור, איזה סיפור את תקראי לנו? עוד לא. איזה סיפור את קוראת לנו, אבל איך קוראים לספר? אבא עושה פושות. אבא עושה בושות. יאללה, תתחילי לקרוא שקט, תספרי לנו. מה בבא? לקקל. תקלקל? לא לקקל. להסתכל? כן, אחרי שתסיימי, לקרוא לנו, ניתן לך להסתכל. פעם לא. יאללה, שקט, תתחילי, בבי. פעם היה אבא עושה פושות. סוף הסיפור נגמר? לא, אמא. אז תמשיכי. פעם היה ילד, שמאל. הייתה לו אמא, אבל אני אהפוך. פעם היה ילד שמאל בעיר. אז רק תחת הזאת והיה לו אבא שרק המציא, סיפורים. ותמיד עשה לאפרים